המחוסנים נדבקים, המחוסנים מדביקים, המחוסנים הכי הרבה מתים. אז למה מחסנים אותם? מחסנים אותם נגד מחלה קשה. איזה? כל יום תשמעו, הם אומרים נגד מחלה קשה. איזה? איפה היא? מתי תבוא? ממתי מחסנים על דבר שעוד לא בא לעולם? ואם הוא בא, תקראו לו בשם. אם אתם יודעים לקרוא לכל מוטציה חרטה שמות לפי האלפבית היווני, אז תגידו מה השם של המחלה הקשה. דבר שני, למה אתם כל הזמן גורעים את הלא מחוסנים? הרי הלא מחוסנים הם בריאים ואין להם סימפטומים, אז איך הם יכולים להדביק? אם הם בעצמם לא נדבקו, איך הם ידביקו? אז מה אכפת לכם אם הם לא מחוסנים? ודבר שני, אם אתה מחוסן, מה אתה מפחד מה לא מחוסן? אז ממה התחסנת? ממחלה קשה. מה זה מחלה קשה? לא נגלה לך עכשיו. לא עכשיו, חזון למועד. מה הסיבה שלא מתברכים בהצלחה בתורה?